שתיים מי הטיפול באגף שלך משום שלא יכול לזהות אותך ואתה אינך נשמע ברשת כיתור, עבור אם לא יכול לשמוע ולא יכול אם קשה בעשור הארטילריה שלנו מנסה לאתר את מקום ההפגזה. בדיוק הפגזה מן השמש, זה לנוח. מה? זו הפגזה בדיוק מתוך השמש, אז קשה לראות. מתם אתה עושה לי את המדינים? יש לך קשר עם המטוס? אין לי שום קשר. יש מטוס באוויר. איש הקשר עם המטוס מנסה ליצור את הקשר עם מטוסים ואתה צריך להעביר הם מגיעים לכאן. כאן זה אורית, כאן זה אורית, עבור. כאן זה אורית. כאן זה אורית, כאן זה אורית, עבור. 41, כאן זה שבע עוד עבור. כאן זה אורית, עבור. תדאגו לזה שיהיה לי את הג'יפ כאן, אז זה ילך. אני לא יודע, אין לי את הטכנאי, אני לא כל כך... כוחותינו נמצאים על הכביש שנע... כוחותינו נמצאים במפרק אל חסנה. במחנות הצבאיים, אנחנו נעים על הכביש, האם זה ברור, עבור? זה היה איש התצפית של חיל האוויר.